טוב, אנחנו בראש חודש מר חשוון. ופרשת השבוע, פרשת נוח. אני אומר שבפרשת נוח נפעל בפעם הראשונה ויחולו השמיים והארץ, כל צבעם אחרי שבת בראשית. ובכלל נוח שייך לשבת קודש. כי נוח זה מלשון מנוחה. מנוחה ותענוג. ושבת אותיות תשב, תשב. והעניין הזה שייך לגאולה. העניין של המנוחה וההתיישבות שייכים לגאולה. על הגאולה נאמר שכל מלאכתך עשויה. אני אומר, אפילו העבודה של אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני, גם כן זה יהיה בדרך ממילא בגאולה. באופן של מנוחה, באופן של שלום. כמו שחז"ל אומרים, אחרי בריאת העולם, מה היה העולם חסר? העולם היה חסר מנוחה. בשבת, במנוחה. ושבת זה החותם והטבעת, טבעת החותם של הקדוש ברוך הוא. בעולם, אחרי שהוא עשה את מעשה בראשית, חתם על הבריאה במעשה השבת. יש לזה רמז שהחותם של הקדוש ברוך הוא, החז"ל אומרים שחותמו של הקדוש ברוך הוא זה אמת. ובקידוש אנחנו מסיימים עם המילה אשר ברא אלוקים לעשות. ברא אלוקים לעשות זה סופי תיבות אמת. ברא מסתיים באלף, אלוקים במם, ולעשות בתף. אלף ממתת. א' ממתף. ובפרט שבת פרשת נוח, שכל נוח זה עניין של מנוחה, בשנת שמיטה, ששנת שמיטה היא גם שנה של מנוחה, שנותנים מנוחה לאדמה, ומכריזים שיש בעל הבית לעולם. ובכלל נוח קשור גם למשיח שמנחם שמו. כמו שמסופר על החסיד של האדמו"ר הזקן, אחר כך היה חסיד של האדמו"ר האמצעי, אבל כשהגיע האדמו"ר צמח צדק, אז היה קשה לו לקבל את מרותו, לאותו חסיד. הוא לא קיבל את מרותו של הצמח צדק. והוא חלם בלילה על האדמו"ר הזקן, והאדמו"ר הזקן אמר לו שנוח הוא היה לפני התיקון. אחר כך במעמד הר סיני קיבלו את לוחות הברית השניות ושם ניתנה תורה שבעל פה גם. אז כבר היה עניין של תיקון. תורה שבעל פה, והתורה שבעל פה המשניות מתחילים באות מם, ממתי קוראים את שמה בערבית. וגם מסתיים באות מם. השם יברך את עמו בשלום. זה המילים האחרונות של המשנה האחרונה. והאדמו"ר הזקן אמר, נוח זה לפני התיקון. אבל אחרי שקיבלנו תורה שבעל פה, שמתחילה במם ומסתיימת במם, אם תשים מם לפני נוח ומם אחרי נוח, אז יצא לך המנחם, המילה מנחם. וזה חלם אותו חסיד של האדמו"ר האמצעי. הרבי אריאץ כתב את זה, את הסיפור הזה. ברשימות של הרבי אריאץ. וזה בעצם גם היה, והאדמו"ר הזקן אמר לו, לאותו חסיד בחלום, מנחם זה ינחמנו עכשיו, זה ינחמנו בעתיד. או הוא מנחמנו, הוא ינחמנו. ואותו חסיד הבין שהוא צריך לקבל את מרותו של הצמח צדק, שזה היה שמו של הצמח צדק. קיבל כזה מסר מהאדמו"ר הזקן, הוא הבין שזה רצונו של האדמו"ר הזקן. אחרי שנים, אחרי י' שבט תש"י, זאת אומרת שהרבה לא הסכים לקבל אף אחד ליחידות, אז הגיע אליו החסיד, בעל מסירות נפש. רב מאיר אשכנזי, לא של כפר חב"ד,
מי שנמצא בכפר חב"ד הוא, כן, הוא מהצאצאים, הוא הסבא. ורב מאיר אשכנזי הביא לרבי את הסיפור בכתב יד הזה של, של הרבי הרייץ. והוא שם דייק שהאדמור הזה, כן, יש לו לשון כפולה. זה ינחמנו אתה וזה ינחמנו לעתיד. אז אמר אתה, הוא בוודאי התכוון לצמח צדק, אבל לעתיד התכוון לעוד אחד עם השם הזה שהגיע. ואומרים שזה היה היחידות הראשונה שהרבי קיבל. אז בתפשין יוד, אז הרבי בכה ושם גרטל. חגר... אשכנזי קיבל? כן, כן. פעם זה, ככה היה היחידות הראשונה. על פי אותו כתב יד של, של הרבי הרייץ. אז רואים כבר את הקשר בין נוח לשמו של משיח, נוח. זה לפני התיקון, לפי אותו חלום. ושייך לעניין של שבת. הרבי אומר שהשבת הזאת של פרשת נוח, זה הפעם הראשונה של ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם בפועל. מה שהיה בשבת בראשית זה היה בכוח, עכשיו זה בפועל. שנמצאים ביום כזה, שכל היום הוא נותן את הכוח לכל החודש. רואים שלמד בתשרי זה גם היה ראש חודש, אבל זה ראש חודש כפי שהוא שייך לחודש הקודם, כי זה נקרא למד בתשרי. עכשיו אנחנו באלף במר חשבן, זה כבר ממש כל כולו עם, עם הפנים קדימה, למר חשבן. הרבי אומר שזה לא סתם שזה נקרא מר חשבן, כי בראש חודש מר חשבה אנחנו מקבלים את הכוח להתהפכה, להפוך את המר למתוק. נקרא מר חשבן, שיהודי רואה משהו שהוא מר, הוא רואה בזה הוראה להפוך את המר למתוק. לכן זה נקרא מר חשבן. וזה מרמז על ההתהפכה חשוכה לנהורה. ושייך גם לגאולה, שמה שיהיה בגאולה זה להפוך את המר למתוק, את החושך לאור, שהחושך עצמו יאיר, לילה כיום יאיר. כמו שרבי חייא, שעלה להיכלו של רבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי אמר שמי שלא הופך את המר למתוק, אז אין לו שייכות להיכל הזה, להיכל של רבי שמעון בר יוחאי. ואת הכוח הזה מקבלים בראש חודש מר חשוון, להפוך את המר למתוק. נכון שעל פי פשט זה נקרא מר חשוון, מר מלשון טיפה, כמר מדלי. שאז מתחיל לרדת הגשמים בחודש מר חשוון. עיקר הגשם מתחיל. באיזה שפה זה? אה? באיזה... אני חושב שזה בלשון הקודש, אבל מר חשוון זה מהשמות שעלו עם, עם ישראל מבבל. אז מר זה מר מה? אומרים את זה בתפילה. תפילת השחר. רבי אומר שמתחיל מר חשוון, אז השמיים מתקדרים והאווירה נעשית יותר קרירה. האווירה באופן כללי יכולה לפעול גם ירידה במצב רוח לפעמים, שרואים את האווירה הקודרת. יש גשמים. יש פחות פעילות מחוץ לבית, יותר מאתגר לצאת מהבית כשיש את תקופת הגשמים וצריכים להגן על הגוף עם לבוש חם, לא כמו בימות החמה. וגם בבית צריך להסיק תנור, הרבי אומר, גם בבית צריך לדאוג שגם הבית יהיה חם. וזה לפעמים דורש יותר טרחה, לפעמים יותר הוצאות. ו... בוודאי שאי אפשר לנפוש, כמו שנופשים בזמן החמה, בזמן הקיץ, בזמן האביב, ובדרך כלל יותר טרודים. ודווקא באווירה כזאת אנחנו מקבלים את הכוח להפוך את המר למתוק, בראש חודש מר חשוון.
אמרנו שמר חשוון זה מהחודשים שעלו עם עם ישראל מבבל. זה דווקא חודש בלשון לז, לא בלשון הקודש. וזה מדגיש עוד יותר את ההפיכה של המר למתוק. מלשון שלאומת זה ללשון הקודש. בלשון הקודש, איך החודש נקרא? יש לו גם שם בלשון הקודש. כתוב במלאכים א', פרק ו', בירח בול הוא החודש השמיני. תשרי זה החודש השביעי מניסן, ומר חשוון זה החודש השמיני. והוא נקרא ירח בול. בלשון הקודש זה נקרא בול, ב' ו' ל'. ויש מדרש, ילקוט שמעוני על מלאכים, על אותו פסוק, מה קרה באותו ירח בול הוא החודש השמיני? אז מספרים לנו ששלמה המלך סיים לבנות את בית המקדש הראשון, בחודש מר חשוון. 487 שנים אחרי יציאת מצרים. עד שסוף סוף ראו את החלום מתגשם ונבנה בית המקדש הראשון. אבל אחר כך, אחרי ששלמה סיים לבנות את בית המקדש, י' בית חודשים, בית המקדש כפי שהוא מושלם, היה נעול. השערים היו נעולים. ועם ישראל התחיל לדבר בינו לבין עצמו, שמא לא עשו משהו טוב. אולי לא בנו טוב לפי ההוראות, אולי זה לא לרצונו של הקדוש ברוך הוא. בלשון של חז"ל היו ממלמלין על שלמה. חשבו, אולי שלמה לא ראוי לבניין בית המקדש. אולי זה לא הוא. חשבו, בית המקדש היה מושלם, בנוי ומשוכלל, והשערים היו נעולים. י"ב חודש. מתי נפתחו השערים? חודש תשרי, של שנה אחרי זה. הטעם חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא רצה לערבב את שמחת חנוכת בית המקדש הראשון עם החודש שבו נולד אברהם אבינו, חודש תשרי. אפשר לומר, לפי הפנימיות, לערבב גם מלשון ערבות. ערבות ומתיקות. יש שמחות שכן מערבבים שזה אותו עניין. רגע שאברהם אבינו התחיל את הקו של להשרות את השכינה בעולם, נכון, למדנו בבתי לגני, שהוא מהצדיק הראשון שהוריד את השכינה מרקיע השביעי לרקיע השישי. אז הקדוש ברוך הוא חיכה, כשסוף סוף נבנה בית המקדש הראשון, לחודש שבו נולד אברהם אבינו, כדי לערבב, כי זה אותו עניין, את מי שהתחיל את אותו מהלך, לערב אותו גם כן בשמחת בית המקדש הראשון. בחודש שבו נולד אברהם. אותו הדבר דומה לזה היה גם במשכן. המשכן הסתיים בכ"ה, בכסלו. והמשכן היה מקופל. היה מקופל עד ניסן. וגם אז היו ממלמלים על משה. שמא לא עשו משהו כמו שצריך. ובראש חודש ניסן ירדה השראת השכינה. ולמה דווקא בניסן? שמה רצה הקדוש ברוך הוא לערבב את שמחת חנוכת המשכן עם החודש שבו נולד יצחק אבינו. זה חודש ניסן. אתה יודע שהסיפור שהוא בא וברך את יעקב, זה היה ביום ההולדת שלו. יום שבו ראוי לברך. זה היה גם, לפי המסורת גם היה פסח. לכן הוא הביא לו גדי על דרך קורבן פסח. ליצחק אבינו. זה היה במשכן, שהקדוש ברוך רוצה לחגוג את חנוכת המשכן, בחודש שבו נולד יצחק אבינו, בבית המקדש הראשון, הקדוש ברוך הוא רוצה לחגוג את חנוכת בית המקדש הראשון, בחודש שבו נולד אברהם אבינו, חודש תשרי. אבל חודש מר חשוון... עכשיו זה מעניין, כי חודש מר חשוון הוא בא בטענה לקדוש ברוך הוא, אבל הוא הסתיימה המלאכה אצלי, ולמה אני גרה? והקדוש ברוך הוא אמר לחודש מר חשוון שהוא ישלם לו בבית המקדש השלישי. אז
אז רואים עוד קשר ושייכות דווקא למר חשבן, להפוך את תמר למתוק לבניין בית המקדש השלישי. וזה לא סתם, שגם זה אומרים חז"ל במדרש מלכות שמעוני. למה בלשון הקודש החודש שלנו נקרא בול, בית וו למד? אומרים חז"ל שעד ששלמה בנה את בית המקדש הראשון, היה אימה בעולם, היה פחד. בגלל שהמבול ירד בחודש מר חשוון, עיקר המבול והתעצמות המים היה בחודש מר חשוון, אז היה רושם בעולם, מאז המבול, בכל שנה בחודש מר חשוון היה פחד. למרות הבטחתו של הקדוש ברוך הוא מעבור מי נוח, שהוא נשבע שלא יפיל עוד פעם את הגזרה הזאת של מבול, אבל הרושם כן נשאר, הרושם והאימה והפחד נשארו. עד ש... ולמה? היה 40 יום. 40 יום של המבול תמיד היה אימה. ו-40 בגמטריה זה מם. אז ברגע ששלמה המלך בנה את בית המקדש, האימה מעולם פסקה. אז המם יום נפלו. אז מהמילה מבול נפל לאות מם, נשאר רק בית וו למד. לכן זה נקרא ירח בול. כי המם יום של האימה והפחד מהמבול ירדו באור הגדול של בניין בית המקדש. אז הרבי אומר שזה הוראה לגבינו, שגם כשנמצאים בתקופה קודרת, בתקופה חשוכה, בפרט שרואים את זה במוחש, למרות שאנחנו יודעים לפי השיחות של הרבי שהחושך שיש בעולם זה בגלל שקרובים למאור, זה בגלל שאנחנו קרובים למאור, וככל שמתקרבים יותר למאור אז החושך יותר כפול ומכופל. הרבי אומר שגם בתקופה כזאת אין להתפעל מהתקופה הזאת של הקדרות. כי גם במצב ירוד, הקדוש ברוך הוא נותן לאדם כוח להפוך את המר למתוק. נותן לאדם כוח לברר את העולם, לזכך את העולם ולהעלות את העולם. על ידי אמיתית עניין התשובה והרוח תשוב אל האלוקים. נשמות בגופים. ועד למצב של טהרה. כמו שחז"ל אומרים במדרש רבה, ש... נוח יצא מן התיבה, עולם חדש ראה. השמיים החדשים והארץ החדשה. ונוח מצא חן בעיני השם. וזה קשור למצאתי דוד עבדי. אחד מהדברים של מציאה זה משיח, שבא במציאה. אז נוח מצא חן, מציאה שלא לפי ערך היגיעה. זה שייך לעולם חדש רעה כשהוא יצא מן התיבה. כשנכנסים למר חשוון זה כמו היציאה מן התיבה. התיבה הייתה בבחינת תשרי. בפרט החג סוכות, שכנגד יעקב. שיודעים שסוכות זה מקיפים דאמא. ככה כתוב בקבלה, בחסידות, אחד מהסיבות שלא ישנים בסוכה למנהגנו. וגם התיבה הייתה מקיפים דאמא. היה כששם זה היה פנימיות המקיף, ובסוכה זה חיצוניות המקיף. זה אומר שזה אותו עניין, אמא זה ספירת הבינה. מקיפים זה כבר איזשהו גילוי עליון, מעתיק. אז רואים את הקשר בין התיבה לתשרי, לתכלית של תשרי, לתכלס של תשרי. אבל כשיוצאים מן התיבה, אז זה כבר היציאה מחודש תשרי של ויעקב הלך לדרכו. ראו את העניין של יעקב, מחג סוכות, שכנגד יעקב, ופרצת ימה וקדמה וצפונה ונגבה. שגם בימה וקדמה וצפונה ונגבה, שהם בהגבלה, שזה חודש מר חשוון, שהוא גם נקרא מר כי אין בו שום חג. שום חג שהתקבל על כלל ישראל. חוץ מזין במר חשוון, אבל זה גם רק להיות תושבי ארץ ישראל, ארץ הקודש.
לא לחוץ לארץ. משהו שעם ישראל קיבלו על עצמם. פעם הרבי ככה התבטא. אבל גם זין במר חשמן זה רק למי שנמצא בארץ הקודש. בעצם, אבל זה היה כאילו העניין של אלה שלא גרו בארץ. גרו בארץ, אבל עד שהם יחזרו לארץ. מקומות רחוקים. למקום הכי רחוק בארץ, מבית המקדש. כן, אבל זה כנראה, זה לא מהימים שהרבי אמר שהתקבל על כלל ישראל. יש ימים שהרבי כן אמר. אז הרבי אמר שאין מה להתפעל מהתקופה הקודרת הזאת. דבר ראשון, לא להתפעל. ברגע שמתפעלים מהכדרות, אז זה מצמית. אי אפשר לעשות, אי אפשר לפעול באופן של להאיר, באופן של אור. ולמה אין להתפעל מהתקופה הקודרת? כי יודעים שכל אנשי הדור, אנשים, נשים וטף, הם שלוחים של נשיא הדור. וזה שאנחנו שלוחים של נשיא הדור, אז זה אומר שאנחנו מקבלים כוח מנשיא הדור. ואם מקבלים כוח מנשיא הדור, זה כוח של גאולה, זה כוח של להפוך את המר למתוק דווקא בחודש מר חשוון. ולא רק זה, אלא ממשיכים ברכה והצלחה, למעלה מהמשוער. סוף כל סוף התבצע הרצון של נשיא הדור. רק צריכים להיות במעמד ומצב שלעת כזאת הגעת למלכות, כמו שמרדכי אמר לאסתר. אסתר זה מלשון אלם ואסתר. אסתר אסתיר פניי ביום, או מרדכי גם מר. יש בו את העניין של המרירות, להפוך את המר למתוק. והוא היה נשיא הדור של, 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 של אז. אז כל אחד צריך להיות במעמד ומצב שלעת כזאת הגעת למלכות. שזה ההזדמנות לפעול. דווקא בחודש שהמרירות גוברת בו, אז צריכים לדעת שרואים את המרירות גוברת, זה הוראה להשתמש בכוח שאנחנו מקבלים להפוך את המר למתוק. ועד רבה, מה שהיה אצל נוח, זה היה המצב שהעולם לא היה כלי להכיל את האור של הקדושה. חושבים שנצא לנוח שם של צדיק בפרווה. משווים אותו לאברהם אבינו. איש צדיק תמים בדורותיו, אבל אם הוא היה בדור של אברהם וכולי. אבל באמת, במדרש, מסופר שנוח מאוד התייגע להחזיר את הדור שלו בתשובה. הוא עשה המון סמינרים. לא רק הוא, גם מתושלח. הוא ומתושלח התייגעו מאוד להחזיר את הדור שלהם בתשובה. דרך אגב, נוח ואברהם חי במשותף נוח שנה. נוח שנה הם היו יחד, ואברהם קיבל ממנו עדות על המבול. זה עבר כאילו מפה לאוזן, אז... הוא גם למד תורה ממנה. לא, אומרים, הוא היה בדורו של אברהם. אז אומרים שהדור זה כאילו... מי הפרנס של הדור? אותו זמן היה נוח פרנס של הדור. הוא היה הרבי של הדור באותו זמן. בנוח שנה אברהם עוד לא היה... אברהם אבינו, כמו שאומרים. זה מעניין. כן, שיחה של הרבי. עשיתי על זה איזה עבודה, אז אני פשוט שתה. בגיל 75 שנה הרי הוא יצא. כתוב בפרקי דרבי אליעזר, בכלל שנוח העביר לאברהם הכל. אברהם גם ראה את ההתעצמות השלילית של נמרוד במגדל בבל. והדור של נוח הבין שנוח צדיק ומתושלח צדיקים. אברהם הוא זה שפעל את המפלה של מגדל בבל.
הוא אמר, הוא ראה את נמרוד בעזות גדולה, מארגן את כל ראשי אומות העולם להילחם בהשם ובמשיכו, על דרך כמו איזה לעתיד לבוא. והוא אמר את הפסוק מתהילים, בילה השם, פלג לשונם. זה מתהילים נון ה', הפרק של פדה בשלום הנפשי. שם יש את הפסוק שאברהם הוציא את זה מהפה שלו, וצדיק גזר והקדוש ברוך הוא קיים. מיד שלח 70 שרי אומות העולם לבלבל את לשונם. איך פלג לשונם? פלג לשונם? כן, כן. הם מפיר כדי רבי אליעזר. וכמו שהיה עם הראשון, ככה גם יהיה עם האחרון. האחדות צריכה להיות בעם ישראל, ולא ברשעי אומות העולם. כי כשרשעי אומות העולם נמצאים באחדות, גם יש להם עוצמה. זה היה כל הסוד של מגדל בבל. היה להם אינטרס משותף, אבל הרד"ק כבר אומר בפרשת כי תצא למלחמה, שגם אם בהתחלה אומות העולם ביחד עם אינטרס אחד, ברגע האמת הקדוש ברוך הוא מסכסך ביניהם, וזה מה שמפיל אותם. כמו שהיה במגדל בבל. אברהם ידע את הסוד הזה, לכן הוא גזר פלג לשונם. כמו היה בממשלה, רק לא ביבי. כולם תחתו רק לא ביבי. אבל פלג לשונם. אז איך זה שהדור של נוח ידע שהוא צדיק, וידע שמתושלח צדיק, וידע שמתושלח ונוח מגינים עליהם? הוא במוחש, הקדוש ברוך הוא עיכב את הגזרה עד שיסתיימו ימי השבעה של מתושלח. וזו הסיבה האמיתית, כמו תראו בפירוש רש"י, שלא רצו לתת לנוח לעלות לתיבה. הוא כל עוד נוח יהיה, אז הקדוש ברוך הוא יגן עלינו. הם הבינו את זה. שבזכות נוח לא יהיה בפועל מבול על הזור, אנחנו לא ניתן לו להיכנס לתיבה והסתדרנו. פשוט נחסום לו את הדרך לתיבה. ונוסף לזה שכל 120 שנה שנוח בנה את התיבה, אז היה נוטע ארזים וקורט. לפי העץ יוסף אומר, הוא קורט, זה רמז לחורבן שיכול להיות אם לא יחזרו בתשובה. והיו שואלים אותו, מה אתה עושה? ואמר להם, הקדוש ברוך הוא עתיד להביא מבול אם לא תחזרו בתשובה, וניסה לקרב באמת. אז זה לא כזה צדיק בפרווה כמו שחשבנו. אבל היו מבזים אותו, קראו לו זקן מבוזה. זה היה הכינוי גנאי שלו בחז"ל מספרים המדרש. נוח היה בפי הבריות בשם זקן מבוזה. מבוזה. מבוזה, מלשון ביזיון. כן, אבל הספורנו אומר שמאז שהוא התחיל להתרות בדור שלו, אז הקדוש ברוך הוא התחיל לתת לו ילדים. עד אז לא היה לו ילדים. הוא התחיל לפעול ב... עשה מבצעים, כאילו... אתה יודע, הוא קיבל ילדים. ממש מתחילת בניית התיבה, ממש. אבל הרשעים לא קיבלו. והטעם על זה, על פי הפנימיות, שבאמת פשוט העולם לא יכל לקבל את זה. גם אם הוא הבין, גם אם הוא רצה, גם אם השכל שלו אמר שזה האמת, לא יכל להפנים. כי העולם היה לא מזוכח. כמו שהאדמו"ר הזקן אמר בסיפור, זה היה לפני התיקון. העולם לא היה מתוקן, לא היה לו אפשרות לקבל. לא משנה כמה נוח היה עובד 24 שעות לנסות להחזיר את הדור שלו בתשובה, הוא לא יכול. זה כביכול נועד לכישלון מראש. כי העולם עצמו לא היה ראוי לקבל את האור הזה. מה שאין כן בדור שלנו, אז הרבי אומר שהעולם כן יכול להכיל.
ואם נתייגע רק צעד אחד קטן ממה שנוח עשה, נראה כמה העולם יכול להכיל, נזכה לגלות את זה. כמה העולם הוא באמת מוכן לגאולה. וכל אנשי העולם, אנשים ונשים וטף, לא רק עם ישראל, שוודאי שעם ישראל מוכן לגאולה. וכל הפעולות של עם ישראל, זה פעולות שבפנימיותן, זה פשוט זעקה לקדוש ברוך הוא, שיביא את הגאולה. זה לא משנה מה יהודי עושה עכשיו. מה שהוא עושה עכשיו זה פשוט תפילה פנימית לקדוש ברוך הוא, להביא את הגאולה. כל תנועת יד של יהודי הוא מרכבה, עד כדי כך, פנימית להביא את הגאולה. ולא רק עם ישראל, גם אומות העולם. ודווקא בחודש מר חשוון, שבו הופכים את המר למתוק, יש לו שייכות מיוחדת לבניין בית המקדש השלישי, שעתיד הקדוש ברוך הוא לשלם לחודש מר חשוון, שבו הסתיים בית המקדש הראשון ולא עשו חנוכת הבית, בית המקדש השלישי שייך באופן מיוחד למר חשוון. ובית נצחי, הרבי אומר, לא רק בנוגע לעצם הבניין, שהוא לא ייחרב, אלא גם השראת השכינה בו היא תהיה השראת שכינה נצחית, שלא תיפסק. לגבי המשכן אמרנו, מעשה ידיו של משה רבנו נצחיים. נכון, המשכן קיים גם עכשיו, הוא יהיה חלק מבית המקדש השלישי, אבל השראת השכינה בבית המקדש לא היה חלק ממעשה ידיו של משה רבנו. זה נפסק. בית המקדש השלישי, גם מעשה הבניין וגם השראת השכינה היו נצחיים. יהיה גילוי אלוקות בעולם בבית המקדש, ודרך בית המקדש על ידי חלונות שקופים ישפיע לכל העולם כולו, אורה יוצאת ממנו, שמשם יוצאת אורה לכל העולם, מבית המקדש. זה יהיה הלב שמזרים דם וחיות לכל העולם כולו. והרבי אומר, זה בשיחה מטף שנון ב', הוא אומר שבפרשת נוח, שבוע של פרשת נוח, ראש חודש מר חשוון, צריך לעשות חשבון צדק. ובאיזה עניין צריך להיות החשבון צדק? שזה הסיכום והסך הכל של כל חודש תשרי עד עכשיו. שצריך לגלות את דרגת האלוקות שלמעלה מהעולם בתוך העולם. הוויה הוא האלוקים. הרבי חוזר על זה כמה פעמים בשיחה הזאת, בסוף השיחה 7 פעמים. הרבי אומר, השם הוא האלוקים. יוד כבב כי שלמעלה מהעולם היה הווה ויהיה כאחד, ואלוקים, כתוב בשלה, בפרדס מהרמק, אלוקים בגמטריה הטבע. אז השם הוא האלוקים שלמעלה מהטבע, והטבע זה דבר אחד, בעל הבית אחד. וזה תכלית עניין התשובה, שובה השם עד השם אלוקיך. שהשם והוויה ואלוקיך זה הדבר הזה בהושע י' ד'. וזה קשור לשבת, לגאולה. יום השביעי שבת להשם אלוקיך. עכשיו יש לנו חיבור של שם י' כ' ו' כ' ושם אלוקים, כתוב ביתרו. הרב אומר שהחשבון צדק זה לא צריך להיות רק בליבו פנימה, אלא זה צריך להיות גם במעשה בפועל. כמו שפעם הרבי אמר לסופר ילין, שהרבי שאל אותו, מה עם מצוות מעשיות בפועל? אז הוא סיפר לו את הסיפור, איך הרב לוי יצחק מברדיצ'וב לימד זכות על יהודי שני. אז הרבי אמר, ללמד זכות על יהודי שני, אבל מעצמך צריך לדרוש. על יהודי שני תלמד זכות, תספר סיפורים של זכות, אבל על עצמך תדרוש. צריך להיות במעשה בפועל, מצוות מעשיות. ולמעלה יותר, הרבי אומר, כשמתעלה לעולם נעלה יותר, הרבי אומר, עכשיו אנחנו יכולים להיות מונחים לגמרי בקדושה. כי העולם מוכן, וזה אומר שגם העולם קטן זה האדם, כמו שחז"ל אומרים, גם את העולם נתן בליבם, אז גם העולם קטן של כל אחד מבאי עולם, מהדור הזה, אנשים, נשים וטף, הוא בעצם כלי מוכשר,
לחיות רק בקדושה. 24 שעות, לא מצד כפייה, לא מצד הכרח, בגלל שהוא מוכשר לזה, אז לא שייך הכרח. להפך, צריך לגלות את התענוג שבזה, את הרצון הפנימי שבזה. כי חוץ מהרצון אין מניעה. יש כל מיני הסחות דעת, העלמות, הסתרים. אבל היום כל אחד יכול לחיות 24 שעות בקדושה, ומתוך תענוג, לא מתוך כפייה. כי העולם מוכשר, גם העולם קטן זה האדם. ואז בדרך ממילא נדחים כל העניינים הבלתי רצויים. ואז הרבי מעורר באמת על הוספה בקידוש לבנה. הוספה בהידור בקידוש לבנה. שם בשיחה הזאת של פרשת נוח. שכל העניין של קידוש לבנה זה... זה העניין של הגאולה האמיתית והשלמה. דוד מלך ישראל חי וקיים, שעם ישראל מונין ללבנה ודומין ללבנה ועתידים להתחדש כמו הלבנה. ולכן גם הרבי מזכיר שנוהגים לשמוח בקידוש לבנה. כי בשמחה תצאו ובשלום תובלון. על ידי שמחה. יותר מזה הרבי אומר שם בשיחה, שעושים שמחה רמז כמו שמחת נישואין. הנישואין של כנסת ישראל עם הקדוש ברוך הוא בגאולה, לכן שמחים אחרי קידוש לבנה, ברכת הלבנה. ואחרי שהרבי עורך חשבון, זה בקיצור מה שהרבי מדבר בשיחה, אומר יש מסקנה, מסקנת החשבון צדק, הרבי אומר שתכף ומיד ממש צריכה לבוא גאולה אמיתית והשלמה, ובפועל ממש, לא בתיאוריה. הרבי אומר, העולם מוכן, האנשים מוכנים, זה הרבי אומר לפני 30 שנה, בדיוק, 30 שנה, תשנון ב', אנחנו תשנ פי ב', 30 שנה. לפני 30 שנה הרבי אומר, אני רואה שכל העולם מוכן, ובשמיים מוכנים, וזה בפועל ממש, וזה הסיכום. פועל ממש. שבת קודש, הרבי אומר, זה גם זמן מוכשר להתפלל על זה, לדרוש מהקדוש ברוך הוא, כן? לדרוש. הרבי אומר, לא יצא מזה שום דבר בלתי רצוי, אדרבה. הקדוש ברוך הוא מצפה שנדרוש ממנו את זה. כי בית המקדש זה אחד מהדברים שצריכים לבקש. חדרים, יש כמה דברים שצריכים לבקש. בית המקדש, מלכות בית דוד, דברים האלו זה דברים שצריכים לבקש. וזה גם ככה מסתיים. קידוש לבנה. אז לכן עכשיו עושים את השיעור ואנחנו מזכירים לקדוש ברוך הוא שגם תנועת יד של יהודי זה גם בקשה לגאולה. גם אם הוא לא יודע להביע את זה במילים, אבל הנפש הפנימית שלו היא זועקת על הקדוש ברוך הוא שהוא מתעורר בבוקר בשביל להביא את הגאולה. הוא הולך לישון בשביל שיהיה לו כוח להוסיף. בדרישה להביא את הגאולה. אז ככה גם מסתיימת ברכת הלבנה. ונראה שזה עניין של ניסיון לבקש את הדברים האלה. יהי רצון, לא כזה בקשה מסתיימת, שנזכה וביקשו את השם אלוקיהם ואת דוד מלכם. ככה מסתיימת ברכת הלבנה. מה זה כזה ניסיון, כי אומר שנצליח בניסיון הזה, שנצליח לבקש את השם אלוקים ואת דוד מלכם. הקדוש ברוך הוא מחכה שנבקש, זה כבר מוכן. זה כמו שלמישהו יש צ'ק. הוא אומר, אבל תבוא לקחת. הצ'ק מוכן, זה אצלי בבית, אז תבוא, הדלת פתוחה. אפילו אני משאיר פתוח. זה לא נעול, הדלת פתוחה. רק בזמנך החופשי, מתי שתתפנה מהעיסוקים, תבוא ותיקח את הצ'ק. זה מה שהרבי אומר במילים אחרות. הצ'ק כבר מוכן, במלואו, ויש כיסוי. וזה צ'ק שאנחנו לא מקבלים בזכות, בחסד, סליחה. אנחנו מקבלים אותו כעבדנו, מעשינו ועבודתנו, כל הזמן, משך הגלות. זה צ'ק שאנחנו, ששלנו, שלנו ב-100%. זה לא שהקדוש ברוך הוא עושה לנו טובה, כמו שהיה ביציאת מצרים, שנגלה למלך מלכי המלכים, וברח העם, כי עשית רעך, ואי אפשר היה להתמודד.
האור החיים הקדוש אומר בפירוש שלא. הגאולה העתידה זה בזכות. עם ישראל זכאים לזה. עבדו והתייגעו ומסרו את נפשם, לפעמים בפועל ממש. באינקוויזיציות, בפרוגרומים, במאורעות, בשואה, לא חסר לנו, הצ'ק הוא שמן ורחב ומלא וגדוש, ויש יש, יש, ממי לפרוע, והדלת פתוחה. ובלשון של הרבי, בשיחה, בתשנ"ב, לפני 30 שנה, נשיא דורנו מעיד שהעבודה של כללות בני ישראל במשך כל הדורות נסתיימה ונשלמה. זאת אומרת, הצ'ק מוכן, של מעשינו ועבודתנו כל זמן במשך הגלות, הצ'ק מוכן. והרבי מדמה את זה לאדם שלם, שהתרקם ברמה חברים ושעשה גידים. כמו שאמרנו, הגלות היא נרמזת לעיבור, ובעיבור הוולד מתרקם בעבריו. הרבי אומר, זהו, זה כבר הגיע לזמן שיש רמה חברים שעשה גידים. הוולד מוכן, יש תינוק. זה מה שאומר שהעבודה נסתיימה ונשלמה. זאת אומרת, לא רק שהיא הסתיימה וככה בקושי, גם באופן של שלמות. ואז הרבי אומר, ואין ביאור והסבר כלל על עיכוב הגאולה. הרבי אומר, אני לא מבין. זה, הגאולה היא למעלה מטעם ודעת. זה אחד הסיבות שמסבירים למה רבי עקיבא צחק שראו את השועל יוצא מקודש הקודשים. הוא אמר, הגאולה היא למעלה מטעם ודעת. למעלה לגמרי מטעם ודעת. הוא אומר, אין ביאור והסבר בכלל למה הגאולה מתעכבת. בשיחה אחרת, הרבי אומר, העיכוב מבהיל. בפרט שאנחנו יודעים שמגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל, לא מעכבים, אם יש דבר טוב, רואים גם, הרבי ככה חינך אותנו, שאם יש דבר טוב, לא לעכב אותו. לא מעכבים דבר טוב, אם אפשר לעשות משהו טוב, בפרט הקדוש ברוך הוא, שטבע הטוב להטיב, אם הקדוש ברוך הוא יש משהו טוב, ואחד מהכינויים של בית המקדש זה טוב. ופחדו אל טובו. זה ההמשך של הפסוק, וביקשו את השם אלוקים ודוד מלכם, ופחדו אל השם ואל טובו. ומפרשים, אז זה טובו, אומרים, זה בית המקדש. השלישי. וזה פסוק שמגיע אחרי הפסוק, שימים רבים וישראל יושבים בארץ, ואין מלך ואין שר ואין אפוד וטרפים, אין ממשלה. אחרי זה הוא ביקשו את השם אלוהים ודוד מלכם. זה הפסוק הבא בהושע. אחרי זה הוא פחדו אל השם ואל טובו. המפרשים שזה הפחד, זה פחד של ירי בושת, של פחד חיובי, מצד הקרבה, לא מצד האימה והחרדה. טובו זה בית המקדש. הקדוש ברוך הוא קורא בעצמו על ידי הנביא לבית המקדש טוב. והקדוש ברוך הוא שטבע הטוב להטיב, אם כבר בית המקדש בנוי ומשוכלל ועומד כרגע למעלה מהר הבית, אז הרבי אומר, אני לא מבין מה יקרה. לא מובן. טבע הטוב להטיב, ויש לו כבר טוב, והבית המקדש זה טוב, והוא נמצא עומד ומשוכלל, והוולד כבר מוכן, נתרקם ברמה חברים ושסה גידים, הרבי אומר, אני לא מבין. העיכוב לא מובן בכלל. ועל אחת כמה וכמה, אחרי 30 שנה מאז שהרבי אמר את זה. בוודאי ובוודאי, זה מעלין בקודש. אז אם לפני 30 שנה כבר היה מוכן, אז עכשיו על אחת כמה וכמה. ועל אחת כמה וכמה תשפ"ב, אם נקיש את זה, את הראשי תיבות, מה שהרבי דיבר בתשנון, תשנון א', תשנון ב', אז הרבי אמר, נון זה תהיה שנת ניסים. נון א', נפלאות הראינו. ונון ב', אז הרבי אומר, נפלאות בא, נפלאות בינה. הוא אומר, היה ניסים, נפלאות בכל. לכן הרבי אמר, הבית, היא בית השימוש לכל הברכות, לכל הנפלאות בא, כל דבר טוב, תוסיפו את הבית. גם רבי אמר בשיחה הזאת. אז זה בלי הגבלה. אבל באופן כללי, הרבי אומר, היה ניסים.
היה נפלאות, אבל הראינו, מתישהו. הרבי באחד השיחות מדייק בין הראינו נפלאות לנפלאות הראינו. שהראינו, קודם, אנחנו רואים, מה שאנחנו רואים לא צריכים להסביר. אבל לפעמים אנחנו רואים מציאות ואנחנו לא יודעים להסביר אותה. אבל כשהרבי אומר נפלאות בא או בינה, אז הוא אומר כבר את מה שעברנו עכשיו להתבונן ולהתחיל להבין את זה. כל דבר אפשר להגיד גם על התקופה שלנו. אז אם תשפ"א תהיה שנת פלאות, ראינו שהקדוש ברוך הוא התחיל הנהגה חדשה בעולם. דברים שלא היו מאז בריאת העולם, דברים חדשים, לא ראינו אותם אף פעם, ממש פלאות. שהעולם עצר מלכת, ודברים שלא... והכל בן רגע. הנהגה אלוקית כזאת, אבל להגיד שמבינים את זה, אנחנו לא מבינים את זה. אנחנו מבינים שזה פלאות, אבל... רואים, לא עושה נפלאות גדולות לבדו. הוא מבין את ה... אנחנו לא מבינים. אותו דבר, פלאות הראינו. גם אולי לעתיד לבוא. אנחנו נוכל להסתכל אחורה ולהגיד שזה היה תקופה... אבל כשמגיעים לתשפ"ב, פלאות בינה, להתבונן בכל מה שעברנו, אז זה כבר התחלה של גאולה. כי בגאולה יהיה עודך השם כי ענפת בי. נבין שגם מה שהקדוש ברוך הוא היה אצלו כביכול חרון אף, לא רק שנבין את זה, נגיד על זה תודה. כרגע זה הפך השכל. אנחנו נמצאים בתקופה כזאת, אבל צריכים לבקש שזה יהיה פלאות בינה. אנחנו עכשיו נבין ונתבונן בזה, ובכל מה שנתחיל להבין לאט לאט את המהלך האלוקי שהקדוש ברוך הוא מעביר. רואים אחדות נפלאה ונדירה בעולם. אולי גם של עשית רע אחרא, אבל גם האנשים הם חווים התעוררות. אומות העולם חווים התעוררות. אין אחד בעולם שלא חווה התעוררות. וגם אצלהם ההתעוררות הפנימית זה שהם רוצים טוב. רוצים ומבקשים טוב. משתוקקים לזה, וזה דבר שהקדוש ברוך הוא עושה. הקדוש ברוך הוא מוביל את העולם לאחדות מסוימת. יכול להיות שבתשפ"ב, שנתבונן בזה, נתחיל להבין ונצרף את הפאזל ביחד, וזה התחלה של עודך השם כי ענפת בי. וזה היה בפועל ממש של פרשת נוח, מה שהתחיל בכוח ובתיאוריה בבראשית, בראשית ברא אלוקים. אלוקים זה מידת הדין. והבעל שם טוב אומר, ברא מלשון בריאות. צריכים שמידת הדין תהיה בבריאות, שתהיה בריאה. על ידי זה שאנחנו מגלים בה את מידת הרחמים, השם הוא האלוקים. הרב לוי יצחק מברדיצ'ו, אם הזכרנו אותו, הוא שם לב לעניין מעניין. הוא אמר, כל הבריאה, הקדוש ברוך הוא ברא, תדשה, עשב, ואי כן. נפש חיה, ואי כן. אומר לגבי האור, הוא לא אומר ואי כן. אומר ויומר אלוקים, יהי אור, ואי אור, לא כתוב ואי כן. אומר כי האור לא היה בריאה. האור היה לפני הבריאה. את האור צריך לגלות. האור לא נברא. וזו ההוראה הראשונה אלינו. ויהי אור, לגלות את האור בעולם, האור קיים, לגלות את האור בעולם, להאיר, ואור זה ביטוי של אהבה. אז מה נברא רק החושך? יש על זה גם, ראיתי, יש דיון גם בחסידות עם ה... יש בחינה בחודש, בחושך שזה בריאה. Okay. כן, יש בחינה בחושך שזה יעדר אור. Okay. אז כן, בהחלט שיש יש בחושך גם בריאה. העניין הוא שהאור הוא מעניק. כמו השמש שהיא מהירה. מי שמוכן לקבל את אורה אז הוא מקבל, אבל היא מהירה, דומם, צומח, חי, מדבר בבת אחת. לפעמים... כדור הארץ מסתובב, אז אצלו יש חושך, שזה היעדר אור, אבל זה לא שהשמש לא מהירה. האור זה להעניק. ויהי אור.
והקדוש ברוך הוא ביטוי של אהבה. טבע הטוב להטיב אמרנו, הקדוש ברוך הוא מחיה אותנו עכשיו, בכל רגע ורגע, והוא גם מחיה גם מי שלכאורה לא מגיע לו. הקדוש ברוך הוא מחיה ומעניק. חז"ל אומרים כל הנשמה תהלל יודקה על כל נשימה ונשימה. בזמן שלנו זה לא ברור מאליו. כל נשימה זה הודיה לקדוש ברוך הוא. ככה צריכים להרגיש שכל נשימה שלנו זה הודיה לקדוש ברוך הוא. שהוא מחליט להשאיר אותנו בתמונה, כי הוא צריך אותנו כביכול. הוא רוצה שהעניין הטוב והגאולה תיפעל על ידינו עוד רגע ועוד רגע אחד. כל הנשמה תהלל יודקה. אומרים שזה סיפור אמיתי, היה פעם מטייל באחד מבתי החב"ד, אולי מכירים, בהודו. והוא התגעגע הביתה אחרי שנים, והוא אסף פרוטה לפרוטה, עד שהוא מצא כרטיס, קנה כרטיס. הוא צמצם קצת בהוצאות שלו, תיגע הרבה על הכרטיס. הוא לקח מונית להגיע לשדה תעופה, והמונית... שהנהג אמר לחיים לפני, היא התבלבלה, היא נכנסה לכל מיני סמטאות, והוא הגיע אחרי שהטיסה יצאה כבר, והוא מאוד, מאוד התמרמר על זה. לא היה לו אפילו איפה לישון, אז הוא הלך לבית חב"ד, הכי קרוב שם. הוא סיפר את הסיפור לשליח. והשליח ראה שהוא מאוד ממורמר. הוא אמר לו, איזה טיסה היה לך? מה המספר? איזה שעה? אמר לו, אדוני, הטיסה הזאת התרסקה. וכולם נספו, לא היה אף ניצול. אז אותו מטייל מיד תפס את עצמו, וכמובן שהתרגש מאוד, והודה לקדוש ברוך הוא, והיה בשמחה גדולה, וראה השגחה פרטית. השליח אמר, צריך לעשות על זה סעודת הודיה. עשו סעודת הודיה, כי יד המלך, עם משתתפים, וכולל אותו מטייל, בסעודת ההודיה הרב ביקש לדבר. הוא אמר, יש לי וידוי. עכשיו זה זמן שאפשר להתוודות ברבים. הוא אמר, באמת, הטיסה לא התרסקה. כולם לחתו בשלום והגיעו. אבל רציתי ללמד אותך לקח. שזה לא מובן מאליו שאתה חי. אמר לו לפני, על מה אתה שמחת? על זה שעשרות אנשים נספו? אמרת לו, חס ושלום, שאני חי, שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי. אמר, אז תדע שהטיסה הגיעה בשלום. וזה מוסר גדול, כי כל רגע אנחנו יכולים לעשות סעודת הודיה. כל רגע הקדוש ברוך הוא מחיה אותנו. אבל לא צריכים להגיע למטוס כל הנשמה תהלל יודקה, קדוש ברוך הוא מחיה אותנו בכל רגע ורגע. וגם אנחנו נקראים אדם על שם אדמה לעליון. עיקר התפקיד שלנו עכשיו באמת זה להפיץ אור ושמחה וחיזוקים וטוב. כדי להידמות לקדוש ברוך הוא, אדם על שם אדמה לעליון. וזה על ידי דעת. כי דעת היא גם כן מובילה לאהבה. בלי דעת אין אהבה אמיתית. הביטוי של בן אדם הראשון לחווה זה האדם ידע את חווה. הביטוי של הענקה, טבע הטוב להטיב, אדם מלשון אדמה לעליון. ועל דרך זה, לכן לעתיד לבוא, יהיה שלום בעולם. למה יהיה שלום בעולם? כי גם לעתיד לבוא יהיה דעת. אותו והאדם ידע את חווה, לעתיד לבוא זה יהיה ומלא הארץ דעה את השם. ובגלל שיהיה מלא הארץ דעה את השם, אז אנשים יאהבו אחד את השני. יהיה התחברות, יהיה הכרה והרגשה. ולכן לא יראו ולא ישחיתו. כמים לים מכסים. יהיה דעת את השם. כל המריבות וכל המחלוקות, כל הרצון של אנשים להתגבר על השני ולשלוט בשני, זה מחיסרון דעת. ברגע שיש דעת, אף אחד לא רוצה לשלוט על אף אחד. יש ענווה. יש ביטול, יש אהבה, יש חיבור. ולכן הביטוי של אמרים האלף השישי זה כנגד יום השישי הראשון. ביום השישי הראשון, הביטוי לתקופה הזאת זה ואדם ידע את חווה. הביטוי שלנו באלף השישי זה מלא הארץ דעה את השם. כמים לים מכסים.
וזה הביטוי של שהוא נובע מאהבת ישראל, השורש שלו מאהבת ישראל, דרך אהבת ישראל זה יתבטא גם באהבת הבריות. שבספר הזיכרונות מאוד הדגישו שלובביץ' אחד מהעקרונות היה אהבת הבריות. וזה לא יהיה באופן של כפייה, לא יהיה פה ניגוד של אינטרסים, יהיה דעת בעולם, אז האהבה היא תמצא לה ביטוי אמיתי. לא הסכם שחותמים על נייר, זה יהיה בדרך ממילא המציאות הפשוטה. אז אחרי שנשיא דורנו העיד שהעבודה של כללות בני ישראל במשך כל הדורות הסתיימה ונשלמה, וכל שכן עכשיו, אחרי 30 שנה, הוא אומר, הרי בוודאי או בוודאי שכבר קלו כל הקיצין וכבר עשו תשובה. ושם הרבי התחיל את הביטוי פעם הראשונה, ואין הדבר תלוי אלא במשיח צדקנו. באמת, עד עכשיו היה כל מיני מאמרי חז"ל, אין הדבר תלוי אלא בתשובה. הרבי אמר, לא, עשו תשובה. אין הדבר תלוי אלא, אז הרבי אמר, זה לא תלוי עכשיו בכלום, עכשיו זה תלוי אך ורק במשיח צדקנו. ויהי רצון שהשנה הזאת תהיה שנת תשפ"ב, תהיה שנת פלאות בינה, בה, בכל, מכל כל, שכבר נהפוך את תמר למתוק, ונוכל להגיד עודך השם כי ענפת בי.